יאללה. יונתן פניש, טינס 15-17, מוקדמות RFA מהמועדון קרוס דה ואלי. חבר'ה, אנחנו עובדים עם שתי מוטות. מוט ראשון לא מסומן, בסוף אנחנו נעשה את הסימון שלו עם המשקל, נשקול אותו. 2.5, 5, 5, 2.5, 10, 1, 2.5, 10, 1, 2.5, מוט שני מסומן, 20, 5, 10, 10, 5. גול גול, 20 ליברה. זה 3 מטרים, אנחנו עושים בסוף, נעשה מטר מסודר כמו שצריך. הכדור צריך להגיע מעל הקו השחור, זה בדיוק 3 מטר, מדידה בסוף האימון. חתירה מאופסת על 0. מחוברת. שנייה, רק שאני לא אגע עוד פעם. יונתן, כשאתה עושה קלינים, אתה עושה לה קרש. בסדר, אתה אסור לך לצאת מהפריים, בסדר? כאילו לקרש, וזה. Да, подожди. יאללה. 2, 3. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צא. טוב. יאללה. יאללה, יאללה, יום שדווי, הכל בסדר. קצב טוב. יופי, מנוחה קצרה ולהיכנס. זמן מצוין. מצוין. יאללה, תמשיך ככה. יונתן, קצב מצוין. ככה תחזיק אותו, תחזיק קצב כזה.
давай, давай. יאללה, נו! יופי, יופי, כנס. מצוין. יופי, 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 יופי. תמשיך ככה, תמשיך ככה. давай, יונתן, давай, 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 давай. יאללה, יונתן! יאללה, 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 יאללה. לא בראש. לא לחשוב על שום דבר, רק עבודה. יאללה. מנוחה קצרה אבל להיכנס. אין זמן למנוחות. דווי, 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 כנס. יופי. ודווי, ברצף. בבקשה, קדימה, תתחיל עכשיו, יופי. טוב. יופי. עוד קצת. מצוין, מצוין, מצוין. יאללה, יונתן, כנס, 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 כנס. דווי, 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 דווי. לא לשחרר את הראש, לא לשחרר אותו. לעבוד. יאללה, יונתן! יאללה! יאללה, יונתן! דווי, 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 דווי. מנוחה אחר כך, מנוחה אחר כך, בס לפני סנאצ'י מנוחות. יאללה, נו! תמשיך לעבוד. טוב! טוב! יופי. דווי, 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 יונתן, דווי. דווי, דווי, דווי. יופי, יאללה. טוס טו בר, ישר, 6. דווי, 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 אתה צריך להיכנס לרביעי, דווי. יאללה, יונתן! יאללה, יונתן, אתה יכול! סע! עלה! טוב! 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 אלוף! יאללה, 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 תסיים! דווי, תעבוד. יופי, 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 דווי, אתה מסיים את השלישי. דווי, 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 אין זמן, אין זמן. דווי, דווי, בלי את הזה, בלי להתמזמז. בלי להתמזמז, תעבוד. יונתן, אתה לא יכול ככה להתחלק, תמשיך, תיכנס. אתה לא תספיק, דווי. יאללה, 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 יונתן, דווי, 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 דווי. תעזוב את זה. תעבוד.
הוא מסתיים, ואנחנו בלי להכניס תחת לתוך הקיר, צריכים להזיז לו את המוט הבא. קדימה, יאללה, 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 יאללה. יאללה יונתן! יאללה, רביעי שלך! יאללה, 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 אתה יכול להתקדם, אתה יכול להתקדם בזה, דווי. תנוח בבית, יאללה כבר, מה תנח עכשיו? עוד דקה! יאללה, עכשיו עבודה, עכשיו עבודה, תשחרר. לא לחשוב שקשה, יאללה, תעבוד. זרוק חזק ואל תנוח! בלי מנוחה עכשיו, אין מנוחות. יואו! יאללה, אין מנוחה, תתחיל, יאללה, דווי. טוב, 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 דווי, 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 עד הסוף עכשיו, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, דווי, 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 דווי. טוב. עוד, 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 נו, די, דווי. זהו. Не улучшил. יאללה, בסדר. יאללה, תנוח 2 דקות. הוא מתחיל מזה. Все, на один мяч, да? Да. Посмотрим, сколько идет. Я его сейчас буду тушить. Я буду тушить. Поговорим. И он моментально убирается. Он начинает... И он высокий, блядь. Чего бояться? Ну ладно, это слишком, блядь, прыгает, блядь. А он-то высокий, блядь. Что ты боишься одного воздуха? Если садиться низко, блядь, чуть ровно, аккуратно, половину, כן, בדיוק, לעבוד איתו, לא? אבל האנרגיה. יונתן, עוד דקה. הסביר לו שזו ספירה, תוך כדי שהוא, אם הוא עדיין יום של החזירה, שיזכור למה הוא חותר לסיפור זמן, ושצריך להתקדם. הוא הבעיה. אתה רוצה סוגרים שלי? לא משנה, זה חזרה אחד. יונתן, עוד 15 שניות אתה נכנס. חמם, אבל מה אתה אומר? אני סתם מסתכל. אני בא Без подготовки тяжело. Я в следующем году сделаю не для Рафаэля. יאללה, להיכנס ב-12:30. טוב. קל. תשים משקל קצת צריך. אני אעזור לך. כמה? 10-1.
ב-15, קרוב ל-15 תיכנס. ב-15 בערב אתה נכנס. למה פלטה 5 שם זרוקה? אני לא ראיתי פלטה. Чуть не убила сына. Был бы знаете. יאללה יונתן, זה שלך. יא חביב. יאללה. יאללה. יאללה, כן. זה היה קל מאוד. תנשום, יש לך זמן. ב-16 תיכנס, יש לך עוד 30 שניות, 20 שניות לחשוב על זה. תזכור על הטיפים שאמרתי לך. תן את הכל עכשיו. אמן. יאללה יונתן. זה שלך. כן, תן את הכל. יונתן זה שלך. זה קל. תשים שעמוד שני גם יהיה באיזה. להעיף אותם? לא, ההפך, עמוד שני... עמוד שני שיהיה ברקע, לא, שכן, שהם היו כן. מה? כן, זה מה שעשינו, שיהיה בפריים. עכשיו שיראו את הביורפי גם, אבל... הם גם דרשו שזה יהיה אפס מצולם, אפילו שזה מחובר. באמת? כן. יאללה, יונתן, תתיישב כבר. ככה. שנייה. אנחנו נשנה זווית. שנייה. תן לי. Давай просто перевернем, блядь. О, все בסדר. Перевернуть ее просто. Вот так вот хорошо. Сколько времени? בסדר, כנס, שב. לא, יש חצי דקה. давай повернем ее. На. בסדר. Видно его, видно. בסדר, видно. Видно. Вот около него и считаем там, что рэпы. Все, они не увидят, блядь. Это Что не видят. Как он прыгает. Он вот так вот, Артур, вот так вот. Яла, са!
בסדר, אל תזיז, видно все. Было 62,5, 62 и 67. Нет, 67,5. Он поднял? Посчитай. יופי, אל תרד מ-900, אל תרד מ-900. תישאר ב-900. יופי, ככה, בקצב כזה, ב-900, תישאר ב-900. יופי, כבר יותר מחצי עשית. יאללה, חזק, עוד 10 קלוריות, דווי. יאללה, אתה צריך להספיק, לא לרדת של... יאללה, תעלה ל-900, אתה לא תספיק. טוב. יאללה, עוד קצת וישר ברפיס. 21:40, 45 ему надо уже сидеть на хатере. יאללה, מה אתה מוריד עכשיו? יאללה, לדחוף, אחרונים, יאללה. תתחיל, צא, כמה שאתה יכול. חזה נוגע רצפה. טוב, דווי. זהו, שב, תתחיל ישר. נסחבנו. בסדר, עכשיו אין מה לעשות. יונתן, זה עכשיו קטע הכי מנטלי. עוד מעט ספירה. תחשוב, אנחנו פה בשביל... יאללה, עבוד. יאללה, לתת הכל, ללחם על הכל. יאללה, אתה נלחם. לתת מלחמה. יאללה, להילחם. חזקות. משיכה חזקה. טוב. דווי.
יאללה, תעלה קצב. תעלה קצב, אתה ירדת יותר מדי נמוך. יאללה, יאללה, יאללה. עוד 10 קלוריות לפחות תספיק אותם. אין מה לעשות. דווי, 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 דווי. להספיק את הקלוריות שלך. יאללה. דווי, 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 דווי. דווי. תמשוך, תמשוך, תמשוך. לא לרדת, לא לרדת מתחת ל-800, לא לרדת. יאללה, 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 עוד 2 קלוריות. דווי, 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 דווי. דווי. יאללה, 2 ברביס, לפחות 2 ברביס אתה תספיק, דווי. יאללה, כנס. 50. יאללה, תתחיל, מיד, מיד, לרדת. 1, 2, יאללה, כנס, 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 כנס. יאללה, עכשיו זה רק בראש שלך, בלי מנוחות, בלי מנוחות. אתה מסיים. Сколько сахар у него есть? 9? В прошлый раз у него было... Он 11, по-моему, сделал. Яла, яла, яла! לא לרדת, לא להירדם! לא להירדם! קדימה, קדימה, 800! שיהיה 800 כל הזמן! он спит, блин, он засыпает. У него ментально, он ментально не готов. תעבוד חזק מהרגליים! יאללה, חזק כן! מהרגליים! יאללה, כמו בסירה, כמו בסירה, כמו בספרינט, יאללה, קייקים! אני בסירוב שלישי כמעט הקטי. יאללה, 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 לא לרדת, לא לרדת מתחת ל-800. יאללה, הנה זה נגמר! זה נגמר כבר. יאללה, לא נשאר הרבה. יונתן, דווי. הכל מה שיש עכשיו. דווי, דווי, דווי. אז מה אתה נרדם על החקירה? תן פרג'ן! יאללה, להתעורר. להתעורר. יאללה. לעבור את המשבר הזה, יאללה. תעבור את 1,000! די מזה, שלפחות 4 ספרות על המכשיר, קדימה. דווי, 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 דווי. לא להירדם. לא לשחרר. תעבוד חזק מהרגליים, חזק מהרגליים! מנוחה אחר כך. תנוח אחרי זה, אחרי זה... יאללה, יופי, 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 יופי. יאללה, מעל החצי כבר יש. יאללה, תרביץ. תעבור את 1,000! יאללה, דווי, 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 דווי. יאללה פניש! תעבור את 1,000! לא נורא להישרף עכשיו, קדימה! קדימה! זה בסדר להישרף עכשיו, נשאר לך דקה! תן גז! 10 קלוריות! יאללה, 1,000, יאללה, 1,000, יאללה, 1,000. יאללה, דווי או. אחרונים, יופי, זה עבודה. רק להאיץ! רק להאיץ! רק להאיץ עכשיו! רק להאיץ, פניש! 4, קדימה! 3, קדימה! עוד 2! יאללה. עוד 1, 2 משיכות מהירות! יאללה, בישר, בלי מהר, הפסקה. בלב! יאללה, בלי הפסקה. צא, בלי צא, הפסקה, צא, 1, מהר! מהר. יאללה, מהר! יופי, 2, יופי, יופי. מהר! טוב, טוב, טוב. עוד, טוב, עוד, טוב, עוד, טוב, עוד. טוב, טוב. יאללה, לעבוד, לעבוד. נו, יאללה, נו, יאללה, נו, יאללה, נו, יאללה. נו! טוב, טוב, תעבוד, תעבוד. 10 שניות! עוד, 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 עוד. 7, 6, 5,
2. זמן. יש סרטון, ברוך השם. שנייה, בוא נסיים. יונתן פניש, טינס, 15-17, מוקדמות הרפאים, מקרון סטיבל. יש לך פה זה. יש לך לעמוד פה עכשיו, יאללה פה. יאללה, תביא את הזה. בוא נעשה. כן. מתחילים. היה פה. רגע. המוט הראשון, שהוא לא זה. 2.5. 5. 5. צד ההוא. 2.5. 5. 5. מוט עכשיו, 20. יאללה. רגע, זה מוט 20, לא צריך. תראה פה. לא רואים פה. לא, אין פה. זה לא? יאללה. בוא. תעמוד איתו. תעלה איתו אתה, נו. בסדר, שהוא יעמוד. תעלה בלי? תעלה. צלם בלי? 74-40. תעלה עם המון. תרד. תראה, תאפס, תראה. לא, למה? לא. תאפס אותו. תעלה. $94.80. פאניש השמנת, ברגע. תוריד. יאללה. עכשיו מוט הזה רשום. מוט הזה עשינו סנש מוט איתו. הזה, מוט 20. 2.5. 2.5. 1. 10. 10 של סל ספורט. 10. ועוד 10 של סל ספורט. 2.5. 2.5. 1. 10. ועוד 10. 10. עכשיו מטר. יאללה, סתכלו. רואים הנה אצלי בול 3 מטר. 3 מטר. תצלם אותנו מרחוק. מרחוק עכשיו צלם. כן. איזה חמודים אתם כאן. עוד משהו לצלם? אתה רוצה להגיד משהו? נתראה בירושלים. יאללה. עוד פעם, סטופ כן, כן. שישמור.